למ נצח אלא נחילות, מזמור לדוד. אמרי האזינה, אדוני, בינה הגיגי הקשיבה. לכל שבעי מלכי אלוהי, כי אליך אתפלל, אדוני. בוקר תשמע קולי, בוקר ארוך אליך ואצפקי. לא אל חפץ רשעתם, לא יגורך הרם. לא יתייצבו הוללים לנגד עיניכם. שנאתם כל פועלי אבן. תאבד דובריך זב, אישתר מימו ומרמם, יתעב אדוני. ואני ברוב חסדיך, אבו ביתך, אשתך ואליך לקודשך, ביראתיך, אדוני. נכני בצדקתך למען שורריי, הישר לפניי דרכך, כי אין בפיהו נכונם, כי רבם אבות, קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקון האשימם אלוהים יפלו ממועצותיהם ברוב פשעיהם הדיחמו, קימה רווח וישמחום חוסן בך לעולם ירננו ותעשיך לאמום, ויאלצו בכם אוהבי שמך. Ki atam tevare sadik adonai kasinam razon Terenu.